הלילה, מגיע לי מזל טוב. הלילה זה ערב ח' בטבת. היום ה7 לינואר 25, וזה אומר, אני הולכת לפי העברי, כן? מה שחשוב פה זה הח' בטבת, שהיום הלילה אני סוגרת מעגל, חוגגת 47 שנה על פני האדמה. ואני כרגע מצלמת את הסרטון הזה מחדר השינה שלי, כי המשפחה שלי מארגנת לי הפתעה במטבח סלש סלון, אז אני לא יכולה לראות, אז אני לא יכולה להיות שם, אז אני פה. ואני רוצה מתוך הזכות הזאת של היום המיוחד הזה, אני מרגישה באופן אישי שיום הולדת זה שער כזה, זה יום שהוא מאוד מאוד יקר לליבי, ולא מחפשת לעשות בו פן, אני מחפשת לעשות פה עבודה פנימית, התבוננות פנימית על איפה אני, איפה הייתי, לאן אני הולכת, ואיזה טוב אני יכולה לעשות, עוד יותר טוב, אבל באמת. ומה שעשיתי היום לקראת יום ההולדת שלי זה ארגנתי מבצעים בחנות שלי של כל המוצרים, קלפים, ספרים, מחברות. ובסמינר הדיגיטלי שלי לשיטה המופלאה שלי של הפירמידה ההפוכה החלטתי לעשות מבצע מטורף באמת של 47% הנחה. שהמטרה שלו היא בעצם להצליח להביא את עצמך להרגיש טוב, פשוט להרגיש טוב. בלי ללכת עכשיו למטפלת רגשית, בלי לבוא אליי לפגישה. פשוט ללמוד איך לעשות את זה לעצמך ולהרגיש טוב. זו באמת שיטה פלאית שעזרה לי באופן אישי כל כך הרבה פעמים. כי כן, אני בן אדם רגיש, כי כן, לפעמים אני נופלת לדאונים כאלה, מבחינה רגשית ככה, פחות. אז התהליך הזה הוא כל כך מהיר והוא כל כך אמיתי ונוגע ישר. הוא פשוט עוזר לנו להפסיק את האשליה, את הדמיונות שאנחנו נפרדים מבורא עולם. שהמציאות הזאת זה כל אחד לעצמו. ועוזר לנו לחשוב להרגשה כזאת נעימה בלב שאנחנו מחוברים, אנחנו מאוחדים. אני ובורא עולם ביחד, את ובורא עולם ביחד, אתה ובורא עולם ביחד. ואז פתאום כל הסיטואציה נראית לנו אחרת, וההרגשה נראית לנו אחרת, מרגישה לנו אחרת, וזה קורה נורא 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 מהר. אז אפשר ממש תוך כמה דקות להרגיש את השינוי המשמעותי הזה, ואני מרגישה שזה כנראה אחת הסיבות שבגללה אני פה בעולם הזה, כי זה באמת מתנה אדירה שאני קיבלתי לפני בערך 12 שנה, וזה, אני לא טובה בחשבון, יכול להיות שזה היה לפני. אבל המטרה היא בעצם להבין שלכולנו יש את האפשרות לעשות סוויץ', לעשות היפוך. אם אני עכשיו מרגישה מיואשת, אני יכולה לעשות היפוך ולהרגיש בוטחת, מאמינה, רגועה, שלווה. אם אני עכשיו מרגישה כועסת, אני יכולה עדיין להיות בשלווה וברוגע, אבל לא סתם, ללמוד מתוך מה שקרה, כי כל צער הוא שער, ככה אני מאמינה. ובתור אדם שמתמודד עם בעיה בריאותית, יש לי מחלה קשוחה, יש לומר, שנקראת טרשת נפוצה, ואני כרגע בהתקף. זאת אומרת, עברו עליי הרבה התקפים, זה לא חדש. אני יודעת שבשורש זה עבודה רוחנית, רגשית, תודעתית, ואני מאמינה, גם אם זה עדיין לא קרה, שאני בדרך. וחלק חשוב מהריפוי זה להסכים להיכנס דרך מה שאני מרגישה, להתחבר בחזרה לבורא עולם כל פעם מחדש, וללמוד את המסרים שהוא מעביר לי דרך הניסיונות של החיים. טוב, דיברתי יותר מדי.
על הנושא הזה אני יכולה באמת לדבר שעות. הפירמידה ההפוכה זה באמת הלב של דרך הטוב. זה כאילו השורש מסכמת את כל 5 העקרונות של דרך הטוב, של תודעת הטוב, בשיטה הזאת, בלימוד הזה. ולכן הסמינר הזה כל כך יקר לליבי. וזה באמת פלאי, וזו הזדמנות מדהימה. מי שרוצה פרטים על איך נרשמים לזה ב-47% הנחה, זה אומר במקום 1,450 רק, רגע, נראה לי 760, זה יוצא 90 וקצת לתשלום, 8 תשלומים. שוב אמרתי מראש, הסדרתי, אני לא חזקה בחשבון, אבל שווה להציץ על זה, שווה לקרוא עדויות, שווה ללמוד על זה עוד קצת כדי לראות אם זה שייך לך. זאת הזדמנות מדהימה, זה כמעט 50% הנחה, אז כאילו, וזה כולל גם בונוס פגישה אישית איתי, שלבד עולה 450, אז נראה לי ממש ממש שווה. טוב, אבל האמת שאת הסרטון הזה לא רציתי לעשות רק בשביל לעשות קידום מחירות למבצעים שיש בחנות שלי על כל המוצרים, או לקורס המדהים של הפירמידה, אלא באמת כדי לדבר מהלב ולברך אותך ואותך שצופים בי עכשיו, ובעיקר לברך. את החטופים שלנו. שדי כבר, די כבר. אומרים שביום הולדת יש לך כוח לברך. אז אני ממש ממש שולחת מלא ברכות, מלא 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 אנרגיות טובות, בתפילה שישובו הביתה בשלום, בגוף ובנפש, בנפש ובגוף. ממש ככה, כולם, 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 קטנים וגדולים ומבוגרים, כולם, גברים ונשים, כולם הביתה בשלום. אנחנו מחכים לכם. וזאת התפילה הכי חשובה שיש לי להגיד ביום הולדת שלי. בבקשה תחזרו הביתה בשלום, בבקשה. כל יום אני נושאת תפילה על 2 חטופים שאימצתי. האמת היא שאימצתי עוד 2 וברוך השם הם כבר חזרו. כן, זכיתי. ומיד אחר כך, אחרי שהם חזרו, בחרתי ב2 חטופים חדשים להתפלל עליהם. והם כל כך בלב שלי, ובבקשה, אבא, בבקשה, אתה שומע תפילות, אני יודעת שאתה שומע, ואני יודעת שיש לי הלילה הזה, וביום הזה של יום הולדתי, הזדמנות לברכה על הברכה הזאת, זו ברכה כפולה. וכולי תפילה ענקית ועצומה, תחזרו הביתה בקרוב, בשלום. אני לא מכירה אתכם אישית, אבל אני כל יום פוגשת אתכם פנים אל פנים, כי הדבקתי את התמונה שלכם בתוך הסידור שלי. כן, כן. עומר, שגב, הלב שלי איתכם, יחד עם כל השבויים וכל החטופים. זה מזל טוב לי. 47 זה חתיכת גיל. הלוואי שהשם ייתן לי עוד הרבה שנים טובות, בבריאות מלאה בגוף ובנפש, שאני אזכה לרפא את עצמי לגמרי מהטרשת הזאת, כי היא לא חברה כל כך נחמדה. זאת אומרת, אני יודעת שהיא לטובתי, ואני יודעת שכל פעם שיש לי התקף זה בשבילי. אני יודעת, אבא, אין לי שום תלונות, אני רק אומרת תודה, באמת. אני רוצה לתת פה השראה לכל החולים, כל חולי עם ישראל באשר הם, שגם אם הם קיבלו גזרה, כמו לקוחה שלי שאמרו לה שהיא חולה סופנית. הלוואי ולא תאמינו, הלוואי ותאמינו שזה לא הסוף, שזאת רק ההתחלה, וזה שעדיין לא נרפאתם זה לא אומר שלא תרפאו גם.
ברכה והצלחה לכל החולים באשר הם ולכל הפצועים, שמירה והגנה לכל חיילי צה"ל, ושלא נדע עוד לא פיגועים ולא הותר לפרסום ולא כלום, שיהיה רק בשורות טובות. אנחנו מחכים לגאולה השלמה, הפרטית והכללית. זה היה סרטון יום ההולדת שלי הספונטני, בזכות זה שמשפחה שלי ביקשה שאני אשאר בחדר, אז הנה אני. בשורות טובות. בשורות טובות, ישועות ונחמות. ומי שרוצה לקבל את הכישורים לדברים שאני עושה, אז תחפשו פה איזה קישור איפשהו. אמור להיות איזשהו קישור. חפשו. אם לא, אז תשלחו לי הודעה ואני בשמחה אשלח באופן פרטי. בשורות טובות. להתראות.